ארז. כן, אברי. אתה יודע, קלטת האוסף הראשונה שלנו היא מה זה פופולרית. באמת? אפילו סבתא שלי צופה בה כל הזמן. מה אתה אומר? כן, הקליטה עליה את שושלת. שלום, ותודה שקניתם את הקלקת, הקלקת השנייה של אוסף קטעים מהעולם הערב. קלטת זו היא מסוג זול במיוחד שהורס את הראש של הוידאו שלכם לאחר צפייה אחת. לכן, בתום הצפייה, קנו את הקלטת המנקה של העולם הערב, או גשו למעבדת הוידאו של העולם הערב הנמצאת קרוב לביתכם. תודה. אני לא שודד, אני משה המבודד, תכף יבוא ארז ושוב אשים לו ברז. שלום, שמעתי שאתה מוכר קלטות של העולם הערב. עזל חביבי. מה עזל? דוד שלח אותי. דוד! כן, דוד! 100 שקל. מה 100 שקל? מה 100 שקל? לא רוצה. 100 שקל בשביל קלטת? לא רוצה, לא צריך, עיוני. פשוט תפסר עלוב, נו, תן לי את הקלטת. מה תן לי את הקלטת? אתה חושב שבשביל 100 שקל מסריחים אני צריך לקלטת של העולם הערב? בשביל 100 שקל אתה מופיע בקלטת! לא רוצה להופיע בקלטת! חביבי, אני רואה ילדים שלך רואים שחק חולים וידאו, זו, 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 זו. יאללה, איזה אנשים חושבים שעשו אותי באצבע, כשלמעשה קנו אותי בויצו ב-100 שקל. אני לא שודד, אני משה המבודד, תכף יבוא ארז, ושוב אשים לו ברז. עמוק, עמוק, במצלות הים, שם מצאתי אותך. ליבי, ליבי, שותת ים של דם, שפתיי לוחשות רק את שמך. אשאל חברות לאן אלך לרחובות, אני אוכלת פיסטוק שמי, הוא לא ישוב אמר לי סמי. גנבה, להיטה הגדול של הזמרת נבה רן, והיא אורחת התוכנית כוכב עולה בשמי הזמר. ערב טוב, נבה. ערב טוב. ובכן, ראשית נתחיל אולי באיך הכל התחיל.
תראה, אז כמו שאתם יודעים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן, אבל איך את התחלת לשיר? בסדר, אבל הארץ הייתה תוהו ובוהו, ואני תוהו ובוהו לא מעניין אותי, למה אני גדלתי במושבה. כן. ואני רציתי לשיר. כן. אז איך התחלת? עם הקול שלי ככה, גנבה, הבאת לי גנבה. ומה היה אז? ואז נהיה לילה, וגם בלילה רציתי לשיר. אז שרתי, גנבה. כן, ואז? ואז נהיה בוקר, כן. בבוקר לא שרתי, לקחתי אוטובוס, נסעתי לדוד שלי מוריס, תחנה מרכזית תל אביב. Okay. ישבתי לו על הדוכן, אמרתי לו, אלן דוד מוריס, ישבתי, קיללתי, ירקתי, צרחתי על כל האנשים ברחוב. אמרתי לו, אני ככה עד שאתה מוציא לי קסטה. אהה, והוא הוציא לך קסטה? הוציא לי, כן, מהארון, את הקסטה של הזמרת זהבה. כן. Okay. ואמר לי, תשמעי איך היא שרה יבמה, תלמדי לשיר כמו אני אוציא לך קסטה. כן, אז מה היה? אז ישבתי בבית, שמעתי את הקסטה של הזמרת זהבה, אמרתי לעצמי, נאבה, מה העניינים? אמרתי לעצמי, בסדר, אז אמרתי, בא לך לשיר נאבה? אמרתי לעצמי, כן. אז התחלתי לשיר. אז אומרת, נאבה, את כבר הפכת לתופעה חברתית. מאז שיצאה הקלטת שלך זריחות ושקיעות, ונדמה לי שזה היה שלשום, מורים הנתונים שכבר מחר 650 אלף עותקים. 680 אלף. 680. 690. כן. אם כן, איך הדבר כזה קורה? אז אני אסביר לך, זה נורא פשוט. זה בזכות אח שלי, צ'רלי. איך הוא מסייע לך? תראה, זה נורא נורא פשוט. הוא בא לאנשים, אומר להם, תשמע, או תקנה את הקסטה של הזמרת נאבה, או אני פותח לך את הגרון. אנשים עושים את החישוב שלהם, עושים אחד ועוד אחד, מגיעים למסקנות. אהה, כמה זה באמת אחד ועוד אחד? אני לא יודעת, החשבונות זה אח שלי, צ'רלי. כן, כן. אז אומרת נאבה, אולי תספרי לצופים בבית, מה הם תוכניותייך לעתיד? אז אני בעתיד נורא רוצה לקנות אוטו BMW גג נפתח, נעליים עקב זהב גבוהות כאלה. כן, כן. והאמת, אני רוצה להוציא עוד קסטה. הקסטה הבאה שלי, אם אני יכולה לדבר עליה. בהחלט. הראשונה הייתה שקיעות וזריחות, כן. השנייה אני רוצה שתהיה זריחות ושקיעות. כן. והשלישית אני רוצה שקיעות וזריקות. כן. והרביעית, אתה יודע. מה פירוש המילה גנבה שמופיעה בשיר שלך? גנבה. כן, אני... כן, אבל, כן, אבל כמשקיף חברתי, תרשי לי לשאול בכל זאת, מה התוכן, מה המשמעות האמיתית של המילה גנבה? של המילה גנבה. כן. אז גנבה יעני, הסוטול של הסבבה עם החופה ביחד, עם הראש הטוב, עם הדאווינים, גנבה יעני, כן, גנבה. אז אומרת נאבה רן, תודה רבה לך, בהצלחה בקלטת החדשה והבאה. תודה רבה. תודה רבה שהגעת לאולפנינו כוכב עולה בשמי הזמר, זמננו תם, עד כאן אם כן. סליחה, רק רגע, אולי כדאי שנשמע עוד פעם את השיר. לא, זמננו תם, אנחנו חייבים. לא, אבל בשיר. חבל, כי אח שלי צ'רלי כבר פה. צ'רלי? הוא חבל. קניתי את הקלטת החדשה והמסעירה, התעמלות בכל מחיר. עכשיו אוכל להיות גברי יותר, יציב יותר, שרירי יותר, מוצק יותר. הבנות פשוט ימותו עליי. אוקיי, סע. שלום ותודה שקנית את קלטת הוידאו שלנו, התעמלות בכל מחיר. שמי איציק ואני אדאג שאתה תהיה שרירי יותר, גמיש יותר וחטוב יותר. בהצלחה. וניגש לתרגיל הראשון, רגל ימין באוויר, וכעת גיא עם אצבעות כף הרגל. בעורף שלך זה קצת קשה, נכון? אבל אתה יכול לעשות את זה עם קצת מאמץ. קדימה. אתה יכול לעשות את זה עם קצת מאמץ. גע באצבעות הרגל, בעורף שלך. קדימה. זה קלטת הזאת. אבקש לא לקלל, לגשת מנקודת המוצא ולחזור לתרגיל. קדימה. לא רוצה, הלו, רגע. לא רוצה? לא. תסתכל איך אתה נראה, תסתכל על הכרס הרופסת שלך, פתיחת סמרטוט. איך אתה קורא לי? סמרטוט! תשתוק, אתה שומע אותי? לא אשתוק. אתה תשתוק. חזרה עם תמונת המוצא והחל בתרגיל. תשתוק. לא אשתוק. תשתוק. הרד רגל ימין. איך אכלתי אותה עם הקלטת הזאת, יאם? בשעה כזאת? עברי. כן, ארז. תשמע, לא נעים לי להגיד לך, אבל משהו בתוכנית הזאת חייב להשתנות. בהחלט. איך עכשיו? מצוין. בזמן האחרון, אני מרגישה שהתחלתי למצות את הקטע של להיות קריינית רצף יפה אך טיפשה, ובא לי להתקדם בחיים. החלטתי להיות נערת מזג אוויר. ובכן, כפי שאנחנו רואים כאן, הגושים הלבנים מסתירים את מה שמאחוריהם. התחזית לימים הקרובים, מחר יהיה יום שני, מחרתיים יום שלישי,
ואחר כך יום רביעי. התחזית לקייטנים, שוקו ולחמניה. תודה רבה. שמחה רבה בספארי. לבבונה ציונה נולדו שני בבונים קטנים. ההתרגשות בספארי הייתה מנת חלקם של כל הבבונים, אם כי זהות האב אינה ידועה. ובעניין זה אנו מערכים כאן באולפנינו את מטפלם האישי של הבבונים, מר צביקה קוף. שלום. קוף. שלום. שופכים את דמים. זו עלילה שפלה. רגע, אדוני. לא היה ולא נברא. אמנם ציונה היא קופה. יפהפייה. וחכמה, אתה יודע, יש עם מי לדבר, זה גם חשוב. כן. אבל סתם שופכים את דמים. האם לא נכונות השמועות? לא נכונות השמועות. אף אחד לא ראה אותי בעין שלו, בכלוב שלה בלילה. וחוץ מזה, ציונה אמרה לי שהיא נזהרת. נזהרת? כן, אתה יודע איזה מחלות אפשר לחטוף בספארי? אני עצמי נדבקתי מציונה אחרי, אדוני? אני חייב ללכת, אני... אתה מגעיל אותי. בצדק. ערב טוב וחג חנוכה שמח, תוכנית מיוחדת של הדים מן העבר, תוכנית הארכיאולוגיה שלכם. מעניין שדווקא עכשיו, כשחל חג החנוכה, נמצא איתנו באולפן הפרופסור יחזקאל חלמיש עם תגלית מעניינת שהראה השבוע שקשורה לחג החנוכה. שלום לך פרופסור חלמיש. ערב טוב וחג אורים שמח לך ולכל עם ישראל, שלום וברכה. באמת זה מעניין שבדיוק עכשיו ימי החנוכה חפרנו במודיעין על יד שלנו בסביבה ומצאנו את כד השמן שהספיק לשמונה ימים שם לא נתן, כד קטן, כד קטן, ועוד כדי שמן אחרים. בוא נראה מיד את הקדים, בוא נראה מיד את הקדים. ניגש לקדים, זהו כד קטן שנתן את שמנו יומיים פנים. אני צריך להראות למצלמה, אם כן. יומיים? אלה... זהו כד, כן? מעניין שהכד הוא... סליחה, אה, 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 איזו עבודה לעולם הארכיאולוגיה, מה יכתבו עליי בכל הפרסומים המקצועיים שאני בלתי... בוא נעבור לכד השני, בבקשה. נעבור לכד השני. זהו כד השני, כד שנתן לשמנו ארבעה... אני צריך לראות את זה למצלמה, אני צריך לראות את זה למצלמה. זה אל תיגע לי בכד בבקשה. זה כד שנתן לשמנו ארבעה ימים, זהו אב טיפוס, חצי אב טיפוס של הכד שנתן לשמנו שמונה ימים. זהו כד יוצא מן הכלל, כד מיוחד, יקר ערך, נדיר ביותר. סיימנו עם הכד? סיימנו עם הכד. חיה, תתפסי את הכד! אני זוכה! איפה חיה? חיה היא עוזרת ההפקה שלנו, היא... הייתה שם. אבל איפה היא עכשיו? היא הלכה לעשות קפה. אני שמעתי את הכד הקטן שלי נשבר. הוא יכול להיות שהוא נשבר. איזו אבדה של עולם הארכיאולוגיה. לא יהיה על שמי מדף במוזיאון. בוא נעבור לה, הכד השלישי, במקום שתבכה פה כמו איזה ילד. כן. הכד השלישי, הכד הזה הספיק לשישה ימים, ואנחנו מתקרבים לכד שהספיק לשמונה ימים, הכד המרכזי באוסף הקטן שלי. תן לי את ה... זה, אל תיגע, תעשה לי טובה. אל תיגע. אני לא נוגע. לא לגע בכד. מה קרה לכד? מה? מה קרה לכד? הכד נשבר. כיצד נשבר הכד? כנראה נחת אותו... לא, אתה שברת לי את הכד! אתה שברת לי את הכד! אדוני, אתה מנובל! אתה אויב ארכיאולוגיה! מה אתה צועק? אתה סותם ארכיאולוגיה! אני חייב ללכת מפה! אני חייב לשמור על הכד האחרון, כאן 18 ימים שנשאר לי! אני חייב ללכת מפה! אדוני, בוא, אנחנו אנשים מבוגרים, קדימה, מה קורה? בוא נעבור לכד שהספיק לשמונה ימים. אתה לא תיגע בו! אתה לא תזיק לו, אתה לא תפגע בו. אדוני, למה אתה כל כך... אתה לא תהיה עוין לקדים שלי, כן? אני לא עוין לאף קד, מה קרה? בוא נראה את הקד האחרון. הקד הזה בלב אחי. כן. לא, הוא כבר היה שבוע. דימה, בוא. בוא נעזור לקד האחרון. זהו קד שמונת הימים. הוא יישאר ביד צד שלי. צופים יקרים, אני מתנצל, אך על רקע היה שלי תוכלו לראות את הקד שהספיק לשמונה ימים. קד קטן, קד קטן, שמונה ימים, שמנו נתן. כל העם יתפלא, מאליו הוא... תן לי את הקד. איזה, לא אתן לך את הקד. תן לי. לא אתן לך את הקד, בשום פנים ואופן לא. בבקשה. לא, לא, פתאום שאני אתן לך את הקד. למה שאני אתן לך את הקד? הרי אתה תשבור לי אותו. נכון! מה אתה אומר? עזוב לי את הקד! עזוב לי את הקד! עזוב לי את הקד! עזוב לי את הקד! זהו הקד שלי! אז מה? אני מצאתי אותו! קד שמונת הימים, הוא שלי! ואני אשבור אותו! לא! כמעל! רגע, רגע. זה שאתה מצאת את הקד. כן. אז אתה יכול לשבור אותו? זה קד שלי ואני אשבור אותו כמה שאני רוצה! זה קד שלך? שלי! והאולפן הזה של מי הוא? שלך? שלי? כן. אז אני יכול לשבור אותו? לשבור אותו. אתה יכול לשבור מה שהוא רוצה? מה שהוא רוצה. אתה רוצה שאני אשבור את האולפן הזה? תשבור את האולפן הזה, לא אכפת לי. אתה רוצה שאני אשבור? לשבור, מפקד. לשבור? לשבור. לשבור את מה? לשבור. לשבור את האולפן. לשבור. לשבור. ארז, ארז, ארז. זאת הבורה שלנו. ארז, מה אתה עושה? ארז, זאת הפורה
הבא שלנו זה הברטר, מה עשית? איך נעשה עוד תוכניות של העולם הערב? תראה מה עשית, תראה מה עשית. אתה מטורף, תראה מה עשית לכל התפורה שלנו. ספורט חדש הופך ללהיט בארץ, מדובר בקפיצה לעומק בעזרת חבל הטבור. הקופצים מזנקים למעמקי התהום כשהם קשורים רק בחבל הטבור שלהם, אותו שמרו מאז שנולדו כדי שיוכלו לקפוץ בעזרתו לכשיומצא ספורט זה, שהוא דרך אגב שכלול של ספורט דומה הקיים אצל הקושים. ערב טוב, 4 חודשים הוא כבר יושב בכלא, האיש שכונה משסף הגרונות, הוא שיסף 6 גרוגרות, חופשה ראשונה מהכלא ועוד לפני, הוא הסכים לעבור כאן ערב שבת באולפן נכון לערב. ערב טוב לך, צ'רלי. ערב טוב, גבי. רפי, אני מבין שהחלטת לבקש חנינה. תראה, לדעתי, אני את החוב שלי לחברה כבר שילמתי. 4 חודשים בפנים, זה באמת מעל ומעבר. אני חושב שהגיע הזמן שיחננו אותי. כן, 4 חודשים, אבל רצחת 6 אנשים. תראה, אני לא רצחתי אותם. קראתי להם את הצורה, כן. שיניתי להם את הפרובה, כמו שאומרים אצלנו, כן. הרגתי אותם באכזריות, ראויה לציון, כן. אבל רצחתי, לא. לא יודע למה אומרים לי שרצחתי. בוא, צ'רלי, נחזור ליום האומלל ההוא. כן, בוא נחזור. מה קרה? תראה, יצחק, משה, חיים וסימי, הם באו אליי למפעל, אתה יודע, יש לי מפעל לבורקס, בורקס. עכשיו זימי, איך שהוא נכנס, הוא עיפר עם הסיגריה על השטיח החדש שעשיתי. אז אני הוצאתי את המקלע וקצרתי אותם, טק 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 טק, העמסתי אותם על הטנדר וקברתי אותם בחולות ושכחתי מכל העניין הזה. שכחת? איך אפשר לשכוח מעניין כזה? מה זה בשבילי? אני 10 כמוהם ו10 כפול 4, נדמה לי זה יוצא 25, 20, ככה, אני במכה אחת עושה, שרחתי מכל העניין, בשבילי זה בוטנים. בכל זאת, 4 חודשים בכלא זה נדמה לי חסר תקדים כל כך למהר ולבקש חנינה מנשיא המדינה. זה מהר, גבי. רפי. גבי. אני רגיל לחיים טובים, לריקודים, אוכל צרפתי, פינוקים, כל יום לשחוט איזה מישהו, 2. זה בכלא, אין. אני חייב לצאת, וגם יש לי בעיה קשה עם איזה שכן שלי לתן, אני לא יכול להיות שם. טוב, תודה, גם מחוץ לכלא יש בעיות עם שכנים, גם לי יש שכנה ששומעת מוסיקה בחצות בפול ווליום שאני לא יודע מה לעשות עם זה. אתה רוצה שאני אסדר לך משהו? אתה בכלא, לא? חופשה, חמימי, חופשה. אסדר לך? אתה מוכן אפילו בחופש לרצוח אותה? אני לא לרצוח, להרוג אותה באכזריות, כן, לרצוח זה לא אני. ומה? כמה זה יעלה לי, מה? On the house, גבי, on the house. אני מאוד מודה לך בשלב הזה, צ'רלי. תודה רבה לך, רפי. גבי, ובכן, זו ההצעה שמונחת כרגע בפני נשיא המדינה, הצעת חנינה, ותרשו לי הפעם לחרוג מתפקידי כמנחה, ואכן להגיד, להצטרף לממליצים, האיש שילם את חובו, מן הראוי שישוב לחברה החופשית. תודה רבה לכם. כל איזה חמוד, כונס רתי בידוד, אני לא שודד, אני משה אמבו. טוב שמצאתי אותך. שמעתי? אני זוכר, אתה רוצה סרטי בידוד, תחנו 10 בלירה, 20 בלירה, 100 בלירה, עושה טובה. לא צריך סרטי בידוד, אבל שמעתי שאתה מחזיק חטיף העולם הערב. חטיף העולם הערב? אין. מה אין? מה זה פה? זה לשעת חירום. דוד שלח אותי. דוד! 100 שקל. מה 100 שקל? 100 שקל. לחטיף העולם הערב 100 כן? שקל. כן? אבל כתוב בעיתון. כתוב בעיתון, תקנה מהעיתון. 100 שקל. זה כבר פעם שנייה שאתה עושה לי את זה. אני לא מוכן. בבקשה. זה מה שאתה נותן לי ב-100 שקל? מה חשבת שב-100 שקל תקבל את כל החטיף? כן? לאן הגענו? חביבי, לך הביתה, יש עזקה, תיתן לילד בממד. מה אתה מדבר? אנחנו, לך, אני לא מבין בשעת מלחמה איך אנשים מנצלים את המצב לעשות רווחים קלים על חשבוני. אני לא שודד. אני משה הבודד. בוא תקנה חטיף. משה המטריף.
ספורט. המתעמלת הישראלית שרונה שפיץ הופיעה היום בתרגיל קורה בגמר אליפות העולם במקצוע זה. לאחר שהמתעמלת היפנית ביצעה על הקורה את מחול החרבות על רגל אחת, קשורה ללפיד בוער, עיניים מכוסות וחור בשן, הנה עלתה על הקורה שרונה שפיץ שלנו. עלתה על הקורה, הנה היא על הקורה, ומיד הנה היא יורדת מהקורה. איזה יופי, איזו הופעה מרשימה. שרונה, די. עולם הקסמים גם השבוע. ערב טוב, שלום רב לכם. והפעם, גבירותיי ורבותיי, מה שראינו בשבוע שעבר זה כלום. ולמי שלא זוכר, בשבוע שעבר הקוסם חוטיני השתחרר מכבלי פלדה כאשר נחש פיתון ענק היה כרוך סביב צווארו, ובכן זה עוד כלום. כי היום הקוסם הנודע קליוסטרו יצא מתוך הארגז הזה. אבל הארגז הזה כרגע הוא במצב פחות או יותר טוב. הארגז הזה יבער. כן, אנחנו נציט את הארגז הזה, וקליוסטרו יהיו לו שניות מעטות, מעטות בלבד, לצאת מהארגז הזה בריא ושלם. הנה קליוסטרו כבר מובל לכאן, אני רואה אותו על ידי ג'ו, והוא ברגעי הריכוז האחרונים שלו, וצריך ריכוז רב כדי להיכנס לתוך הארגז הזה הבוער, מיד הוא יבער. בכל זאת שאלה קטנה, קליוסטרו, האם אינך מפחד? בהחלט שקליוסטרו מפחד, ואנחנו מבינים זאת, זהו תרגיל מסובך מאוד, אבל גם האנשים שמפחדים מתגברים על הפחד, הם אמיצים, והם יודעים להתגבר על הפחד. בבקשה, ג'ו, הכנס את קליוסטרו אל תוך הארגז. כן, הוא מכניס אותו אל תוך הארגז, קליוסטרו מתרכז, ועכשיו אנחנו נסגור את הארגז, בבקשה. קליוסטרו בפנים, אני מזכיר לכם שיש לו שניות מעטות לצאת מהאש. ג'ו, אתה מוכן? שרוף אותה! שימו לב, האש מתחילה להתפשט. אני מזכיר לכם שקליוסטרו נמצא בתוך הארגז. קליוסטרו, האם הוא יצא? יש לו ממש שניות מעטות. וממש בעוד זמן קצר אנחנו נראה את קליוסטרו בחוץ, כמו שקליוסטרו יודע. איזה יופי, איזה קסם. מעטים הקוסמים בעולם שהיו מוכנים לעבור את הדבר הזה. הקליוסטרו הזה, רבותיי, זה דבר לא רגיל. הקוסם הזה שמוכן להעמיד את חייו ו... בבקשה, הנה זה בא. הנה הוא יוצא. הנה. איזה אומץ נדרש כדי לקיים קסם כל כך מדהים, כל כך מדהים. ודעו לכם שאדם רגיל, אדם רגיל במקום קליוסטרו מזמן, אבל מדובר בקליוסטרו הקוסם, ומעניין שהוא עדיין לא יצא, אבל אנחנו לא דואגים, קליוסטרו הקוסם יוצא תמיד מכל הקסמים שלו. סליחה אדוני, אתה מפריע לנו פה באמצע הקסם הנפלא של קליוסטרו. אני מצטער על איחור, סליחה, שמי קליוסטרו. מי אתה? קליוסטרו, אני סליחה על איחור, פשוט התקלתי בגלל אחותי. קליוסטרו. עם קוף. קליוסטרו. עם קוף. הקוסם. הקוסם, נעים מאוד. אפשר להתחיל, אני מוכן. יש... קליוסטרו, הקוסם. אם כן, אנחנו נחזיר לרגע את השידור לאולפן ונשוב אליכם בעוד ממש דקה כדי לצפות בקסם המדהים של קליוסטרו הקוסם יוצא מתוך ארגז בוער. יישארו איתנו, עולם הקסמים ישוב אליכם מיד. כשצוות קולבוטין הגיע לכאן למפעל סלטי החצר, הופתענו לגלות שמדובר במפעל של אדם אחד בלבד, יעקב. שלום לך מר יעקב. ז'ק. מר יעקב, הרשה לי לברך אותך. התוכנית קולבוטין ערכה מחקר, השוותה מחירים וגילתה שהמפעל שלך, סלטי החצר, מוכר את הסלטים הזולים ביותר. כיצד אתה משלב איכות גבוהה עם מחיר נמוך? הסוד שלנו המקצועי הוא מרכיבים מיוחדים. כן. של אבטיח. כן. קצת סלט חצילים. איזה סלט אתה עובד כרגע? סלט השף. כן. וערבוב וטיבול מיוחדים במינם. זהו סלט השף הידוע. בהחלט. כל סלט, כן, של סלטי החצר, כן, עובר סטריליזציה מיוחדת. כן. איכות, ניקיון ובריאות. בבקשה. זה הסיסמה שלנו. כן. יש לנו פה משטח סטריליזציה מיוחד, כן, מפרנס. כן. ועכשיו אני אורג
את החיידקים המנוולים. עכשיו אפשר לעשות לכתב מטלוויזיה פיטה. או, תודה רבה, באמת. תודה רבה. בבקשה, סלטי החצר לכתב של טלוויזיה. טעים, אה? תשמע, סלטי החצר. בהחלט. כל אחד אומר. סלטי החצר, ברטנור השש, מגדל מוזס. טעים, קח קצת לחבר'ה בטלוויזיה. תודה, תודה רבה. קח חצי מנה, יש לנו סלט שף. תן לחבר'ה שיהנו גם כן. אין בעיה. אין שום בעיה. אנחנו מתים על הסלטים שלך, מתים. בהחלט, בהחלט. תודה רבה. תגיד, ארז. כן, אברי. זה שהצבא צועד על קיבתו, זה אסתטי. אברי, ארז, שלום. קיבלתי שרת רחוק של וידאו, אבל בלי וידאו. מה אני יכול לעשות איתו? אנחנו מודיעים לך על השאלה, כי זו ההזדמנות שלנו ללמד אותך וגם את יתר צופנו, שלא כל כך בקיאים בנושא, איך מפעילים את השלט רחוק. אם כן, השלט רחוק, בניגוד למה שכולם חושבים, לא עובד רק על מכשירי וידאו, הוא עובד גם על בני אדם. שים לב. נלחץ על הכפתור שכולנו מכירים ואוהבים, פליי. אחורה, ריוויינד. פשוט מאוד. עכשיו יש לנו כפתור שמאפשר לנו להריץ קדימה מהר. אברי ישיר את אופטיקאי מדופלם, נכון אברי? בבקשה. גם אופטיקאי מדופלם. ועכשיו, מהר קדימה. הולך פה קיית אלם, אבל לא חורך. לאט קדימה. עצירה. וכשנמאס לנו ואנחנו רוצים לחבות, אנחנו לוחצים אוף. פשוט. תגיד אברי, כן. הירח, כן. מה איתו? ושלום גם לך, שלומפי. אהלן, ארז. מה שלומך? העניינים, איך הראש סודר, פינקו אותך, אה? שלומפי, המון זמן לא התראינו, איפה היית? מה עשית? בכלא. בכלא? כן, בכלא, ישבתי 12 שנה על רצח השלושה בנעריים, עבודה נקייה. מה אתה מדבר? יאללה, תביא איזה סיפור, כל כך משעמם היה בכלא, תן איזה סיפור טוב, ובכן, אתה יודע. שלומפי, סיפורנו היום הוא על נסיכה אחת. נו, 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 נו. היו הייתה פעם נסיכה אחת שאהבה מאוד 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 את שירת הציפורים. שור ציפורים! בשביל מי עבדה הנסיכה הזאת? נסיכה כמובן לא עבדה. עכשיו אני מבין, הייתה מובדלת. מזה הידרדרה. לא, שלומפי, הנסיכה לא הידרדרה. אז מה? אז מה הסיפור? מה היה? מה היה שוד? היה פריצות? מה היה בלגנים במרכז המסחרי? חרקות? מה היה? הייתה אהבה. אהבת אמת. אהבת אמת? אהבת אמת. ככה אתה קורא לזה. טוב, כן. כמה קיבלה על האהבת אמת הזאת? שלומפי! מה שלומפי? איזה סיפורים מעפנים אתה מביא? אפילו בצינוק, שהייתי 3-4 שנים לבד בכלא, היה יותר מעניין מהסיפורים שלך. טוב, שלומפי, אספר לך סיפור אחר אם זהו רצונך. בקצה היער האבות. אני יודע. אני יודע, אני יודע. היה שם פעם מחסן חלקים גנובים של ג'וז'ו, חלקים של סוסיטות וכל זה. נו, מה היה? היה בית שוקולד. עזוב, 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 עזוב אותך מהסיפורים האלה. אני אספר לך סיפור. בסדר, שלומפי. ספר לי ולילדים סיפור בעצמך. Look and listen. פעם אחת היה אחד בטלוויזיה, ארז. היה מספר סיפורים לבובות. יום אחד, אתה שומע? כן. יום אחד התחיל לזייף. הביא סיפורים בלי בלגנים, בלי אקשן, בלי מרדפים, בלי כלום. בקיצור, אתה שומע? כן. יום אחד חזר הביתה, פתח את הדלת, ופתאום, בח! התפוצץ לו רימון רסס, צהלי 26 בפרצוף! תשמע. אני יודע שאולי לא הבנתי אותך טוב, אבל עכשיו יש לי סיפור בשבילך שאתה פשוט... יאללה, יאללה, לא, אתה תאהב לשמוע את זה. זה על נסיכה. היא עבדה בתל... לילה טוב, אמרתי. היא עבדה בתל ברוך. אמא שלה... אמא שלה הייתה בהמבורג, עבדה ברובע... תקשיב! שלומפי! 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 אברי, אברי! כן, ארז. תראה, עשיתי קרחת. תודה שלא זיהית אותי. תפסיק עם השטויות שלך, חיים.
ויש עמנו הודעה לתושבי רמת היושבים. לצערנו ההודעה כי ניתן לצאת מהמקלטים ביישוב שלכם, הודעה ששודרה ב-11 ביוני 67, לא שודרה באספרנטו בניב שוודי הנהוג בצפון סטוקהולם, ולכן אנחנו מבינים שכמה משפחות עדיין יושבות במקלט. נביא לכם כעת מעט באיחור את ההודעה, ועמכם הסליחה. אם כן, כן, מלחמת ששת הימים הסתיימה, הר הבית בידינו. ערב טוב לכם, אנחנו שוב בתוכנית מוקש. לפני שבוע וחצי נפרדנו משגריר עיראק בישראל, מר בסם עזיז, שנסע להתייעצויות בבגדד, והנה אנחנו שמחים לארח אותו כאן שוב באולפן. ערב טוב לך מר עזיז. ערב טוב לכם, רבותיי העיתונות, וערב טוב גם ל... אסתי ולכל הצופות. אסתי הייתה חובשת שלי שעשתה את העבודה הנהדרת הזאת ועוד כמה עבודות נוספות. מר גלעם אמיתי נמצא כאן באולפן, זכות השאלה הראשונה. תודה רבה לך מר טיל. מר עזיז, בפעם האחרונה אמרת שכנראה לא תשוב מבגדד, והנה אתה כאן שוב לשמחתנו איתנו. כיצד זה קורה? תראה אדוני, ובכן אני לפי כל מה שהדיווחים של האמריקאים ברחבי העולם חשבתי שבאמת בגדד נמחקה מהמפה. כן. ובכן לצערי בגדד לא נמחקה מהמפה, מה שנמחק זה רק דגם של בגדד שסדאם עשה מכל מיני עיתונים וקרטונים וחתכות נייר ספר שהיה לו ודבק מגע. זה מעצב כרגע, נכון לרגע זה. כלומר בגדד עומדת. עומדת על תילה, כמו שאומרים. תילה, תילה. שחק מילים קטן שרציתי להביא פה. תודה. אתה היית בבונקר של סדאם, נכון? מה קורה שם? מה שלום סדאם אישית? תראה, הבונקר של סדאם באמת במצב קטסטרופלי. יש שם איזו משפחה של סדאם שהגיעה מרמת גן והתנחלה לו בתוך הבונקר 13 נפשות, עושים לו בלגן בבית, לחלוך בשטיחים, כלים במטבח, קסטות וידאו זרוקות, יש לו אפילו כמה ילדים שהשתלטו לו על הג'קוזי, ועושים לו בלונים וכל מיני דברים. מה יש לנשיא של מדינה כל כך עשירה וחזקה כמו עיראק, אם אין לו את הג'קוזי הקטן שלו, בשביל מה לו לספוג את כל הביקורת הבינלאומית הגדולה עליו, אם אין לו את הפינה הקטנה שהוא יכול לשים את האצבעות של הרגליים על הזרם של הג'קוזי, אתה מבין? כן, אבל אתה מתייחס לביקורת הבינלאומית, אבל למעשה סדאם חוסיין מתעלם מן הביקורת הזאת, מה זה משנה? חס וחלילה, שלא יהיה לכם ספק, סדאם שהוא אדם רגיש ביותר, אדם שנפגע מכל דבר שאומרים עליו. הבן אדם הזה לא אוהב שאומרים עליו דברים לא יפים, זה כואב לו בבוטם ובזערת החומרים באנגלית. הבן אדם קרא איזה כתבה באיזה עיתון, באיזה מדינה נידחת, לא זוכר, אנגליה, אמריקה, גרמניה, משהו. כתבו עליו שהוא פסיכופת. איזה מין ביקורת זאת? מה? כותבים על המעשים של הבן אדם, כותבים על התרומה שלו, מה הוא עושה בשביל העולם, אבל להיכנס בו אישית? להתאפל אל ההתנהגות הספציפית שלו, האישית עם עצמו, מה הטעם בזה? מה יצא לכם אתם התקשורת בזה? כן, אולי נושא שקשור ולא קשור, האם תוכל לספר לנו, האם סדאם מקבל תרופות הרגעה? ללא ספק שום, מה פתאום, חס וחלילה הוא לא מקבל, הוא לוקח בעצמו את התרופות שלו, הוא לא צריך טובות מאף אחד, הוא לוקח את הווליום שלו ואת הקסנקס שלו, ואת התרופות השונות, את האספירין ואת כ-300 שהוא אוהב מדי פעם לעשות בבוקר, יש את התרופה הזאת של הריח לא טוב מהפה, הוא אוהב עם כ-300 לעשות ככה, וגם קרבוסילן הוא מאוד אוהב, זה נגד גזים, זה נהדר בשבילו. בסך הכל אפשר לומר שסדאם נמצא באיזשהו מצב של מין סוטול כזה, אבל בסך הכל כללית, כמו שאומרים אצלכם, מצבו טוב, והוא מתבדח עם רופאיו. כן, נעבור לתחום אחר, האם מורגש מחסור במצרכים חיוניים בבגדד? תראה, חלב עמיד, רגל קרושה, עוף בגריל, חומוס עם צנובר, עם טחינה קצת, עם שמן זית מסביב, ככה בצלחת, עם פיתה, זה אין. כן. זמננו תם. בהחלט, מר עזיז, אנחנו מודים לך שוב שבאת לאולפננו. לכבוד היה לי לבוא לאולפנכם, כאן, בתל אביב, אבל מה שהייתי מבקש, אם אפשר, אפרופו השיר סיום שאנחנו כל פעם מדברים על זה, הפעם אם אפשר הייתי מבקש לשמוע את הוורסיה של הילדים הצורחים. אין שום בעיה. יש ילדים צורחים, וסדאם פשוט מאוד דלוק על זה, ברגעים הקשים הוא אוהב לשמוע את הוורסיה הזאת. הוא מאוד היה רוצה לשמוע את זה, למרות שהסיכויים שלו לשמוע את זה
בתוכנית, היום, כן. הוא לא יחיה. הוא לא יחיה. אין סיכוי שהוא יחיה. אבל נגיד שהוא יחיה, כן, אין סיכוי. עכשיו, דרך אגב, הקטע הזה שאני אומר שאם הוא יחיה והוא לא יחיה, שמעתי שמאוד עוף, שבגלי מסר אצלכם בהודעות שאני כן. מקשיב כל כן. יום. אז נעשה עוד קצת בזה בשביל החבר'ה שאוהבים את זה. אז בוא נאמר, יחיה, לא יחיה. כן. נגיד שהוא יחיה. כן. בשביל, נגיד, לא ספורט, נגיד, בשביל סבבה. תחביבים שלנו, כן? הוא יחיה? לא. אבל נגיד. תודה רבה לך, מר עזיז. אז נגיד שהוא יחיה. רגע, בואו נסחוב את זה עוד כמה שניות. נגיד שהוא יחיה, כן? כן. לא יחיה. אבל אם כן, מה יש אם הוא ישמע את השיר הזה, השיר הזה עם הילדים הצורחים בסוף? כן. אומרים, בנפול אויבך אל תשמח. אז אומרים. עמדתנו היא כרגע להיכנס למקלט, מאחר ומדובר כאן בטילים לא קונבנציונליים, קונבנציונליים, כן. ומאחר והחדר האטום הוא עדיין אטום. כן. אבל מה המלצתכם הסופית? האם היא להיכנס למקלט? אולי לשבת בחדר מדרגות? המלצתנו הסופית היא לא להיכנס למקלט. להיכנס ולא לחדר האטום. כל עוד המקלט מהטעמים האלה לא להיכנס. אבל מה קורה בסוגיית חדר המדרגות? סוגיית חדר המדרגות היא סוגיה ברורה מאוד. אם אתה יורד שתי דקות לחדר המדרגות, אתה מחכה, אתה רואה שאתה הגעת בשתי דקות לחדר המדרגות, אתה יורד עוד שתי דקות למקלט. אחרי שתי דקות אתה עולה הביתה. אם הבית איננו, אתה הולך לשכנים, שואל מה היה, ואחרי חמש דקות אתה חוזר הביתה. אם כן, סקרנים רבים מכל האזור הגיעו לכאן, למגדל משה, כדי לחזות בפלא הזה, אבטיח שגדל על שיח, הגיעו והלכו כבר לארוחת ערב. מכל מקום, הפלא הוא פלא, אבטיח שגדל על שיח. ואנחנו רוצים לפנות אל מישהו, אל תיגע בפלא, אדוני. מה דעתך? לא בכל יום הרי גדל אבטיח על שיח. גם היום לא. אז מה זה? האין זה פלא? זה אבטיח שלי, אני הלכתי פה להסתפר אצל איזו, בינתיים שמתי שהתקרר בשמש. בסדר, אבל הפלא הוא פלא, אבטיח שגדל על שיח, הבט. וואלה. וואלה, ודאי, פלא. אבטיח. תמי, מיכל, מרדכי, בואו נראה שפה, פלא, אבטיח שגדל על שיח. בואו. אם כן, ההתרגשות כאן במגדל משה רבה, ואין ספק שעוד נשמע על האבטיח שגדל על שיח בעתיד. אני מחזיר את השידור לאולפן. מבזק חדשות, נערים פוחזים בחיפה פיתחו גרסה חדשה ומסוכנת ביותר של המשחק הידוע בשמו רולטת הכביש. הם ממתינים למכוניות שעוברות, וכשהן עוברות הם קופצים מעליהן. ביקשנו לראיין כאן באולפן את הנער בו צפינו זה עתה, והוא אכן הסכים, אך דקות אחדות לפני השידור, ממש בפתח האולפן, חלף ברחוב אוטובוס קומתיים, והנער הטיפש לא יכול היה להתאפק. הצגת מצות, ערב טוב לכם. הערב נקרין את הסרט היהלום האבוד של הבימאי הצרפתי הנודע קלוד פרנסואה אנדריאוטי, בימאי שנפטר מיד לאחר צילומי הסרט הזה, והוא בן 7 שנים בלבד. היהלום האבוד שייך לזרם, ז'אנר, שנקרא הז'אנר האבוד, ואפשר למצוא בז'אנר הזה סרטים כמו הנסיך האבוד, הקיר האבוד, הצב האבוד, הסוס האבוד והאביב האבוד. רוב הסרטים האלה הלכו לאיבוד לצערנו. דווקא היהלום האבוד נמצא בפח אשפה לונדוני לפני שנים מעטות, והנה הוא כאן איתנו הערב. הכוכבת של הסרט הזה היא השחקנית הידועה לולה. יש גם רשימה מפוארת מאוד של שחקנים, אך לא לסרט הזה לצערנו. הסרט צולם במקור בצבע, כדי שיראה איכותי, נקרין אותו שוב היום בשחור לבן. הנה אם כן, היהלום האבוד.
הנה, הנה היהלום שלך, יא אללה. חוק הכלב עבר היום, ומהיום אסור יהיה למכור, לשווק ולגדל כלבים בשל החשש שאנשים יאכלו אותם בסתר. נמצא איתי כאן באולפן שמעון, אזרח מן השורה, שלום לך שמעון. שלום. אני מבין שעד לקבלת החוק היה לך כלב בבית. בהחלט, כן. היכן הוא כעת? אין תגובה. מה דעתך על חוק הכלב? אני חושב שזה שערוריה, ואני רוצה לנצל את הבמה הזאת כדי לפנות למי שצריך לפנות ולהגיד, צאו לנו מהחיים ומהצלחת. מהצלחת. זאת אומרת, הכלב הוא ידידו הטוב של האדם. כלומר, מה שאתה אומר זה שאת הכלב שלך, את כלבך, לא גידלת לצורכי מאכל. לא לצורכי מאכל. פה ושם איזה ביס אתה יודע, אבל לא ממש לצורכי מאכל. כלומר, אתה אכלת אותו כן. אני לא אכלתי אותו, אני עשיתי ממנו מרק צח. יש לי כאן, נשאר לי קצת. אולי באמת תטעם, זה יוצא מן הכלל. אני לא מוכן, אני עבר חוק. תטעם. פודל. כן. בן 4. נכון, נכון. חום. כן. בלגי. סקנדינבי. נכון, נכון, החמצמצות של הסקנדינבים. כן, משהו. ועד כאן, חדשות העולם הערב. בתיאבון. משה באמריקה. כל אזרח מכיר את משה המבליג, אולי זה לא חרוז, אבל נכון 100%. הלו. פה זה אמריקה? אהלן, אני משה פרום ישראל, שלחו אותי בעניין פה. תעשה לי טובה, תרשום צ'ק, למה אנחנו הבלגנו הרבה במלחמה. Won't you sit down, please? כן, עם שתי סוכר, ותרשום צ'ק, אנחנו הבלגנו כל כך הרבה, הבלגנו, שחייבים איזה צ'ק לרגע מההבלגה, אתה מבין? Yes, but I really can't give you the money right now. Maybe next week. הילדים בחרו במקלט, אנשים שלנו יהיו פסיכיות, אנחנו איבדנו את זקיפותנו, you know? אנחנו הבלגנו כל כך הרבה, חייבים איזה צ'ק עכשיו בשביל להחזיר את המצב רוח לעם. תעשה טובה, נו, תרשום. There you are, thank you. כמה? 2 מיליארד דולר? מה אתה עושה צחוק? זה לפיצוחים לא מספיק לנו. היוני אני נוסע, יש לי הוצאות, יש לי מלונות, יש לי טיסות, יש לי בחורות מסינגפור טופ קלאס, יש לי כל מיני דברים. תרשום 100 מיליארד דולר, יאללה תרשום 100 מיליארד עבור הבלגה פלוס מע"מ ועמלה למשה. Goodbye. 100 מיליארד דולר. Please don't come anymore. Thank you. יאללה, האמריקאים הקמצנים האלה חושבים שב-100 מיליארד דולר יקנו אותנו ואנחנו הבלגנו. טוב, לא נורא, תכף יש חיינג בית, חכו, חכו. נה, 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 נה. קריינית הרצף שלכם אומרת לכם שלום. והשאלה היא, שלום תמורת מה? על הנוסחה של בייקר, שלום תמורת שטחים, אין כל כך הסכמה. לכן בואו נחשוב על משהו אחר. למשל, שלום תמורת בולים. כן, כל אחד מאיתנו ישלח את אוסף הבולים שלו לסוריה, וכך יבואו שלום ושלווה עלינו ועל העולם כולו. All I am saying is give peace a stamp. שאני אלך, אה? משה חלק 2, ושופט אל נעליים, אה? America, my friend, my name. Oh, no. Oh, yes. אני שכחתי להגיד לך קודם שהבלגנו. Yes. מה זה הבלגנו? הבלגנו, הבלגנו. עכשיו אולי תרשום איזה צ'ק משהו שלא נרגיש מקופחים, למה אנחנו הבלגנו? Sir, there's nothing left. Nothing left. גם אצלנו אין שמאל, עבר לימין, הימין לחץ שלא נבליג, ואנחנו הבלגנו, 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 הבלגנו. Okay, okay. תרשום איזה צ'ק, מהר. I can't, I gave you everything I have. חביבי, חביבי, אל תעשה בעיות מכל דבר קטן, תרשום צ'ק ונגמור עניין. $100. What do you mean $100? $100, עץ, אתה רוצה לרשום צ'ק, לא? אתה צריך עץ, $100. This costs $1. $1, תקנה מהסורים חברים שלך, מהקוויטים חברים שלך, אנחנו $100. There you are. $100.
אנחנו הבלגנו כמה אנחנו הבלגנו. There you are, and don't come around here anymore. What do you mean? I paid $100 for this. $100? בשביל $100 אתה חושב אתה תקבל את העת הביתה? Yes. זה זכירות, לכתוב את הצ'ק ולהחזיר את העת, עיוני. וואלק האמריקאים האלה, בשביל $100 רוצים לקחת את רכושו האחרון של ה... 50 מיליארד דולר. כל אחד מכיר את משה העשיר, כשאין לו מה להגיד, אז הוא פורץ בשיר. שלום לכם. לכבוד חג השבועות נלמד להכין עוגת גבינה משובחת וקלה להכנה. הכינו נייר ועט. לוקחים כוסת גבינה, מרוקנים אותה לקערה, בוזקים קורת דובדבן, והרי לכם עוגת גבינה משובחת. בשנת 1913 עולים לארץ ברפסדת עץ ממדריד 300 יהודים מומרים. אחד מהם הוא הנער אלישיב בן פלטיאל מטולדו, שלימים שינה את שמו לאלי ישראלי. אתה מגיע אלי ארצה לבד בגיל 7 ופותח מיד מפעל לממחטות אף מנייר זכוכית. אתה פושט את הרגל ואז אתה שומע את הקול הבא. אלי נו די. אלי, תוריד את הידיים ממני, די. אמא, די. מי הדמות שמאחורי הקול הזה, אלי? כן, אני מוסד. בבקשה, אנחנו נבקש מהדמות שמאחורי הקול להיכנס לכאן. אלי שלי, שלום. שלום. כל כמה שאני התגעגעתי, שנים. דנטה. במי מדובר, אלי? אני לא מכיר את הגברת, אני לא יודע. אז זאת אומרת, הוא לא מכיר. אחד בבת ים בכיכר השושנים 15 שנה. אתה זוכר, אלי? כמה? קומה בית, איך אתה יכול לשכוח? אני לא גרתי בכיכר השושנים בבת ים מעולם, מאוד. בחיים שלי לא התקרבתי לבת ים. אתה שקרן! אתה תסלח לי מאוד! אני שקרן, בת פוסטמה. פוסטמה? אתה קראת לי פוסטמה פה לפני כל האנשים האלה? אני פוסטמה, אתה שקרן. בשנת 1925. בשנת 1925. בשנת 1925 אתה פוגש בשמעון שנודע בחנויות דוד שמגייס אותך ללחי וגובה ממך 20 לירות דמי חבר. כעבור חודשיים אתה מגלה שזה לא הלחי ושמעון הוא בעצם שרלטן וכינויו הוא לא דוד אלא מומו. ואז כשאתה חסר קול אתה שומע את הקול הבא. אתה לא תסתובב ליד הבית שלי יותר, כן? אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך פה, כן? פושטק! במי מדובר, אלי? אנחנו נבקש מהקול שמאחורי הדמות להיכנס. אלינקה! אלינקה, שלום אלי, הרבה שנים לא התראינו. אלינקה חיזר 5 שנים אחרי הבת שלי גיטל. היא אמרה לי, אבא, אני רוצה את אלי. אני אמרתי לה, הוא פושטק. היא אמרה, אבל אותו אני רוצה. אמרתי בסוף, נו, אולי הוא ישתנה עם השנים. הם התחתנו כבר 15 שנה, ברוך השם, יש ילדים, נכדים בדרך, הרבה יושר, כולל סדר הוא בא אלינו, יוצא מן הכלל, חתן כזה, אי אפשר לבקש. לא, זהו, אבי אשתך. אשתי? גיטל. אין לי שום גיטל. היא בטח לא אשתי, אני לא ראיתי את האיש הזה מעולם. אתה לא תזרוק את גיטל שלי אחרי 15 שנה, כן? אתה שומע? אני אמרתי לך שהוא פושטק. ואתה פושטק. אתה פושטק. בגיל 54 אתה מתמנה לחבר הכנסת מטעם המפלגה המאוחדת. אתה מכהן כשר האוצר. אתה מכהן כשר האוצר ומתפטר כעבור שנה לאחר שאתה ממוטט את הכלכלה של המדינה. יש לך פה מלוכח. תתבייש לך. רבותיי. אתה מתמנה לשר האוצר וממוטט את הכלכלה של המדינה. אל תפריע. אתה מתפטר ופונה לכתיבת הזיכרונות שלך. ואז אלי אתה שומע את הקולות הבאים. אבא, זה אנחנו. במי מדובר, אלי? ילדות אני מניח. כן, אבל מי הן הבנות הללו? אין לי מושג. אין לך מושג? לא. זה מפתיע. בואו אם כן נכניס את הבנות לאולפן, ואתה בוודאי תזהה, אלי. נו? אלי? בנות נחמדות, אין ספק, כן? שלום. של מי הבנות? אני, של... לא יודע. אלה הבנות שלך. של מי? שלך, אלי ישראלי. תגיד לי, מי זה האלי ישראלי הזה שאתם מדברים עליו כל הערב? יש אנשים שהם כל כך סנילים שהם לא זוכרים איך קוראים לאימא שלהם. אגב, אימא שלי, שרה,
לאה, חדווה, שלמה, מוריס, עזית. אמא שלי עזית אמרה לי פעם, נו, איך מגיעים מפה לדיזינגוף? אתה פושטת! גם את פושטת! אני לא ראיתי את הבוקר, אתה לא צריך לצלחת. רוצה שעה בצלחת? רוצה שעה? שתות משהו? לא, תודה. תחוזים? לא, תודה. שקוליות? לא, אני לא רוצה לשתות, תודה רבה. יש לנו ענבים, סחרות טרית, טעים? אני מבקש, אני לא צמא. לימונדה טבעית? אני לא צמא! אולי מיץ בוטנים טוב? אני לא צמא! אולי אדוני ירצה איזה מיץ גזר קר? אתה יודע מה, תן לי מיץ גזר, דווקא מתאים לי מיץ גזר. נגמר. מה? נגמר. זאת אומרת נגמר? אין מיץ גזר. אין מיץ גזר. אז תן לי מיץ בוטנים. לא, מיץ בוטנים זה בדיחה קטנה עם הלקוחות, אתה מבין? אין מיץ בוטנים. אז ענבים סחוט טרי. זה לא העונה עכשיו, ענבים עכשיו? מה פתאום ענבים? שקוליות? אין. תפוזים? אף פעם לא הגשנו תפוזים. אז למה אתה מציע לי את כל זה? בשביל מה? בשביל לצחוק עליי? תשמע, לא רוצה לעבוד עליך, פשוט נגמרה כל השתייה, אני קיוויתי שלא תרגיש בזה, וזה באמת עבד לא רע עד הקטע של המיץ גזר, שבדיוק גילית את הכל. אין לי בשביל מה לחיות את החיים שלי הרוסים, אשתי לא נותנת לי להיכנס הביתה, אני בחובות, אני באמת הרוס, הרוס, אני גמור. אני מצטער, אני לא התכוונתי ש... בוא, תרגע, תרגע, תשתה משהו. מה יש לכם? מיץ גזר, אתה רוצה? מיץ גזר? כן. בוא, תשתה, זה מיץ גזר, תדע לך, זה אחד הדברים הטעימים ביותר. נזו, מה היא בכלל בוכה פה? מה הבא, תפקוד פה? אתה תגיע! אין מה, אתה תגיע! אתה תעשה לי כבוד! מקורות ישראלים מוסרים היום כי לשר החוץ הסובייטי, אלכסנדר בסטמרטניך, יש שם נורא מצחיק. בסטמרטניך. אילו אמר שאת פוסטמה. נכון, אלוהים ישמור. אתה סתם בדיוק, היא פוסטמה גדולה. את פוסטמה. מי? את! סלח לי חביבי, תגיד, אתה במקרה לא ארז טל? כן. אני רואה את התוכנית שלך בטלוויזיה, יופי, יופי. תודה, תודה. תגיד, נו. באיזה שנה נולדת? 91, למה? מה זה, זה תפשין כף א', כן. כן, עכשיו 91, יופי, תודה רבה חביבי. מה תודה? מה אתה עושה? אחי, מה בצבא? מה אתה מכין לי? בצבא, אתה יודע, היום יש הרבה מחלות, ושמעתי שאתה בחור שובב, שיהיה בצבא, מה אכפת לך? עזוב, עזוב, תפסיק. לא צוחקים בדברים כאלה, תפסיק. חביבי, יש לי כמה קליינטים במקרר, אתה לא תעכב אותי בעבודה, כן? תפסיק מיד! תפסיק מיד! אתה לא תעשה לי את בצבא, מה אתה משומע? תשמע אותי אצלך מהפקה. תפסיק! אתה לא תעשה בצבא! אתה לא תעשה בצבא! אתה לא תעשה בצבא! הוא היה צעיר. לא היה צריך ללכת ככה. לזכור תמיד את מילותיו האחרונות. תפסיק, תפסיק. למה אתה עושה לי את זה? ההכנות ליום העצמאות בעיצומן ובשוק האומנים והבדרנים, התכונה רבה. נמצא איתנו באולפן הזמר שמעון דן. שלום לך שמעון. ערב טוב. האם אתה כבר משובץ לאיזושהי הופעה בערב יום העצמאות? יש לי הופעה מטירת הכרמל. הבנתי. אחר כך יש לי בשלומי, אחר כך אני נוסע לצפת, משם לגולן קצרין, אחר כך בטבריה שני מעדונים, אחר כך ים המלח שני מלונות, אני ממשיך משם לנתיבות, משם אני נוסע לבאר שבע, כן, ערד, ימית. ימית החזירו מזמן. אבל ההופעה זה הרבה שנים מראש נקבע, אצלי עומדים בתור. הבנתי. אחר כך קהילת יהודי רומא. בעצם למה אני מדבר? תראה, הנה לוח ההופעות שלי, תראה כמה הופעות. בבקשה, תראה. 180 הופעות בערב אחד? לא, לא בערב אחד. זה עד 10, מכאן זה מי 10. איך אתה מספיק להגיע ממקום למקום? בכפיר. כפיר? מטוס סיון, כפיר, המרגן שלי שחר, מטוס סיון, כפיר, אני בא על מעל הנקודה, אני צונח, בשיר אני שר את הלהיט שלי, בתליה בתליה, ואיך שאני גומר את השיר, שאני אשיר לך את השיר? לא, לא, לא. אני אשיר לך את השיר. לא! 1, 2, 3, בתליה בתליה, מה העניינים? מרדן! בתליה בתליה, אני על הפנים! בואי מהדורת חדשות. סליחה. אני רציתי לשאול אותך, הקהל מצפה ממך ליותר מאשר שיר אחד, ואתה הרי זמר של שיר אחד, יש לך שיר אחד, נדמה לי, בתיה בתיה. שאני אשיר? לא, לא, אל תשיר. בתיה בתיה. מרדן,
כן. יש לך רק שיר אחד, איך תופיע? לכבוד יום העצמאות אני כתבתי עוד שיר. עוד שיר? מאוד יפה, שאני אשיר? לא, לא. בבקשה. לא, מרדן. יום העצמאות, מה העניינים? מרדן, אני מבקש אותך. כפיים, יום העצמאות, אני על הפנים, כפיים. יום העצמאות, מה העניינים? יום העצמאות, אני על הפנים. יום העצמאות, מה העניינים? יום העצמאות, אני על הפנים. היי! מלוכלכים העולם ולא מצחיק בכלל אני סופן יא אומלל קצת מזל טיפת מזל טיפה כוח חשמל כבר כואב לי בעין העולם הערב לא נשבר לי עדיין העולם הערב ומחר יום חדש העולם הערב מה יהיה כל הזמן אוכלים פה קש נגמר השיר המצופה מסיפורו האישי של א' יכול כל אחד ואחד מאיתנו ללמוד. מסיבות מובנות ביקש א' שלא לחשוף את שמו ואת פרצופו. אנחנו הסכמנו. את שמו ופרצופו נחשוף בשבוע הבא כשהוא לא יהיה כאן. ספר לנו את סיפורך א'. טוב, אתם בטח זוכרים שהייתי פה לפני כמה חודשים וסיפרתי שאני מכור לעולם הערב. כן. אז אחרי השידור התקשר אליי רופא אחד ואמר לי, בוא, אני אעזור לך. באתי אליו, הוא אמר לי, מצבך על הפנים, קודם תשלם. אמרתי לו, כמה? אמר לי, 100 שקל. אמרתי לו, מה 100 שקל? דוד שלח אותי. אמר לי, דוד. מאז אני לא זוכר כלום. אחרי זה התעוררתי בחירייה, אבל אני מרגיש אך בראש אוכל לי את האף. אמרתי לו, בחייה, תעזוב אותי, אני ארוס, תעזוב לי את האף, תביא מים. אז מהזבל יצא איזה ילד מנוזל ואמר לי, מים? והתחיל לשיר, מים, מים, מים. חייבים לעצור את העולם הערב. יום התרמה ארצי נוסף למלחמה בעולם הערב, ביום שלישי הקרוב. מים, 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 מים.